שלום אהובים שלי, מה שלומכם? אנחנו מכינים ביחד מרק חרירה. למרק אנחנו נצטרך כוס עדשים. אני שוטפת את העדשים ומשרה אותם. משהו כמו חצי שעה, רבע שעה. בצל אחד גדול קצוץ לקוביות. 2 עגבניות קלופות קצוצות או מגורדות. חומוס אני לקחתי כבר מוכן מקופסת שימורים. צרור כוסברה ו2 גבעולי סלרי חתוכים, קורקום, פלפל שחור, מלח, 2 חופנים כאלה של אטריות ולימון. בואו נתחיל. אנחנו מתחילים בלחמם שמן זית בסיר ולהכניס את הבצל פנימה. אני שמה משהו כמו 2-3 כפות שמן זית, אפשר גם שמן רגיל. אני מוסיפה את הבצל פנימה ומטגנת אותו, ככה מזהיבה אותו. לאחר שהבצל מזהיב, אני מוסיפה את העגבניות פנימה ונותנת להם גם זמן של איזה 5-7 דקות עד שהן מתרככות. ממש צולה את זה ביחד. לאחר שהעגבניה מתרככת, אני פשוט מועכת אותה יחד עם הבצל, כמה שאפשר. זהו. בצורה הזאת, אני רוצה שתראו. יופי. ומה שאני עושה, אני מוסיפה את הסלרי ואת הכוסברה פנימה. מערבבת. מוסיפה מלח, בערך לסיר גדול כף, קורקום, פלפל שחור, מוסיפה את החומוס ואת העדשים עם המים של ההשריה פנימה. יופי. ואני מוסיפה את נכון שחתכתי את הגבעולים, קצצתי דק, את הסלרי אני מכניסה בשביל הארומה והטעם. אני מוסיפה מים מלוא הסיר ומרתיחה. אספתי מים עד הסוף. אש גבוהה, סוגרת את הסיר ונותנת לזה רתיחה טובה. אז בינתיים שהמרק מתחמם, שמתי כאן 2 כפות גדושות של קמח, ואני מוסיפה פנימה מים, בערך כוס מים, ועם מטרפה קטנה אני פשוט מערבבת עד שכל הקמח נטמע ללא גושים במים. אם צריך עוד מים, תוסיפו מים. ממש מרקם חלק. ואז אני פשוט, כשהמרק מוכן, כמה דקות לפני הסוף אני מוסיפה את זה, את הרוויחה הזאת, והמרק יוצא קטיפתי, ממש מדהים. זהו. אני שמה את זה בצד, זה יחכה למרק. המרק רתח לו במשך חצי שעה על אש גבוהה. מה שאני עושה עכשיו, אני מוסיפה את האטריות פנימה, ואני מערבבת קלות, נותנת לזה משהו כמו 5 דקות, ומוסיפה פנימה את הרוויחה, שופכת את הרוויחה, ועכשיו אני נותנת לזה הרתחה ככה טובה, כדי שהכל ככה יסמיך, ויהיה מושלם. ודבר אחרון שנשאר לנו לעשות, זה אני מכבה את המרק. המרק סיים את מלאכתו, ואני לוקחת חצי לימון כשהמרק כבר הסתיים, ואני סוחטת פנימה, חצי לימון. זה הכל, מרק מוכן, מושלם. בואו תראו.
איזה מרק מדהים. רגע, אני אנסה. אז הנה המרק מוכן. תראו איזה מרק מדהים. תראו כמה הוא עשיר. יש לנו כאן חומוס ועדשים ואטריות. קיצור, מרק מדהים מדהים, מתאים מאוד גם לשבת. שיהיה בהצלחה, להתראות במתכון הבא. ועכשיו סיפור. הבבא סאלי היה ידוע בניסים הגדולים שהוא עשה לעם ישראל. היה מקבל אצלו ומברך אנשים, ואנשים פשוט היו מקבלים מזור ורפואה גם לנפש וגם לגוף. יום אחד רצה הבבא סאלי להגיע לטבריה. קרא לנהג שלו, והאוטו ככה, אתם יודעים, רכב ישן, ועמד דלק, עמד על אפס. עלה הבבא סאלי לרכב, ואותו הנהג שלו רצה להיכנס לתחנת דלק. אמר לו, הבבא סאלי, אתה לא נכנס. סע ככה לטבריה. אמר לו הנהג, אבל הרב, אין לי דלק, איך אני אגיע? אמר לו, סע, יהיה בסדר, בני. והתחילו לנסוע. הגיעו לטבריה, עמד עדיין על אפס. משתומם, הנהג לא מבין. עשה הבבא סאלי את מה שהוא צריך, ורצו לחזור. כשהם רצו לנסוע חזרה, שוב רצה להיכנס לתחנת דלק. אמר לו שוב הבבא סאלי, סע בני, אנחנו נגיע, הכל בסדר. נסעו עד לנתיבות, הגיעו לנתיבות, ועמד על אפס. לפני שירד הבבא סאלי מהאוטו, אמר לנהג שלו, תקשיב, תמשיך תיסע ככה, יהיה בסדר, אל תדאג. אותו נהג, כמובן, טס לתחנת הדלק ומילא את הדלק. הבבא סאלי היה ידוע בניסים שלו. היה ידוע שלבבא סאלי היו קוראים ניסים מדי יום. מי שמכיר את הסיפור על הערק, שהוא פשוט היה מוזג ערק עם בקבוק מכוסה, והיה מוזג ומוזג ומוזג, והערק לא נגמר. בבא סאלי, זכותו תגן עלינו, שזה יהיה לעילוי נשמתו. שבוע חל ההילולה שלו, ושבעזרת השם, החטופים שלנו המשיכו לחזור הביתה, בריאים ושלמים, אמן. מי שרוצה להצטרף לקבוצות וואטסאפ, תכתבו לי פה בתגובות שאתם רוצים להצטרף, אני אשלח לכם קישור, שם אני שולחת הודעות, יש לנו קהילה מדהימה.